היא אחרת. אני רוצה להחזיר את הספר בבקשה. אפשר לשאול מדוע? גיליתי שיש לי מספיק ספרים בבית. לפי תקנון ההחזרות של הרשת, המוצר חייב להיות במצבו המקורי. זה מצבו המקורי. כמו מה זה נראה לך? מעדר? בלנדר מוט? כובע? לא. זה ספל. ספל. אם כך ודאי אין לאדוני בעיה שאני אמזוג לתוכו קפה. קפה? רותח. מהתרמוס שלי. אלא אם כן יש בעיה עם הספל, בגינה אני לא יכולה למזוג לתוכו קפה. רותח. לא. אין שום בעיה. יופי. לא על המסוע. סליחה, זה משאיר לי כתמים. ביד, תחזיק ביד. יופי. אני רואה שהספל ממש במצבו המקורי. נהדר. אולי אתה רוצה משהו מהמבצעים שלנו? יש לנו פה, אני יכולה לשבור לך בקבוק יין ב-29.90.